שלום דני. שלום ברכה לי. שכחנו מלא לפחות מזדדות. אני כבר יש לי סימנים בכל החורים. תהיה בסדר. העיקר שיש לנו מרק לארוחת. מנה חמה. העיקר יש מים. בואו נה, איפה תשנו בדיוק? בישיבה. את כבר שם. טוב, טעים פיץ כאלה. ברכבת אי אפשר לפתוח חלונות? לא, הוא אמר את זה. מי אמר? צפי. השומת? השומת? יש ארגז, אם המזוודה שלך תיכנס שם תוכלי. העתיק שלך ייכנס שם. וזה עוד מחלקה ראשונה. תראו לעצמכם מה קורה במחלקות אחרות. אני כמו גולה. צינוק. הייתי בטוחה, אבל זה היה מפיר. שלום. שלום. מישהי כבר ישנה. שרועה. ראיתם עם איזה בעלי? יופי. אני יודעת למה שלכם גדול, כי יש לכם אור. אני רואה שסדרתם גם את הזה מגבות, יש לכם מספיק מקום פחות או יותר. רק המזגן, מה עם המזגן? המזגן בעייתי, אנחנו צריכים לתקן אותו. כן, הזמנו את הטכנאי מבייג'ין, הוא צריך להגיע בשבוע הבא. זה בסדר. כן. השולחן הקטן בין שתי המיטות והכוס שקיבלתי מאוקסנה בשביל התה. אני חושבת שאני אקנה כוס כזו הביתה. כאן זה לא טוב.